חזן. בין 34, אבל בכושר מצוין. והנה קוביקה מגיע אל הכדור הזה ונוגח אותו החוצה. ושחקני ההגנה של הפועל תל אביב באים בטענות אחד על השני ואומרים, איך יכולנו לאפשר את המסירה הזאת? קודם כל, אסור להשאיר את קליני סבן בשמירה על קוביקה, גבוה ממנו. הוא מגיע לכל כדור הגבהה בראש, כאן אפשר לראות את הסגירה הלא טובה. דום צריך ללכת עם קוביקה, בטח בהגבהות מהצד, חייב ללכת עם קוביקה כל הזמן. אולמי. לא עובר, אשדוד מחסלת גם את ההתקפה הזאת. אי אפשר למסור לקוביקה כי הוא בנבדל, וחזן עושה את זה לבד, חזן מוצא את עצמו לבד מול אלימלך. חזן, למור! איזו הזדמנות אדירה של אשדוד, אבל ההתקפה הזאת לא נגמרה. חזן לא יודע את זה, הוא ממשיך לתפוס את הראש בין הידיים ולא משתתף בניסיון ההתקפה החוזר של מילש. חזן צריך להתעשת, הוא שחקן מנוסה, הוא צריך לחזור למשחק, כי אשדוד כבר בהתקפה חדשה עם טובול. עכשיו קוביקה, וקוביקה מקשיט את הכדור לצד השני. חזן מקבל אותו, מסירה לאמצע, אין מי שימשיך. שוב טובול מצד שמאל. וקוטלה, פימה, שער של ציקי קוטלה. סיפרנו לכם קודם שלאלון חזן יש הכי הרבה ניסיון, ועם ניסיון כמו של חזן, לבד מול השער הוא מחמיץ. ואז דקה אחרי זה בא שחקן צעיר בן 22 בשם ציקי קוטלר, שחקן ששייך להפועל תל אביב, ומחוץ לרחבה יורק כדור אדיר וקובע 1-0 לאשדוד. קוטלר עם שער ראשון בקריירה, בסך הכל בהופעה ה-14 שלו מהספסל העונה, פעם ראשונה שהוא פותח. ואיזה גול אדיר. על ההתקפה הזאת רמי היה כתוב שער. דבר ראשון, המבצע המדהים שעשה אלון חזן, אמרת ניסיון, איך הוא ראה שקוביקה בנבדל וטובי בנבדל, הוא פשוט הריץ את עצמו בין הבלמים. חזן הכניס אותו פנימה במרחקה הזאת, הכדור הגיע לקוטלר. שוב חזן. ננסה להכניס עוד כדור טוב, ועכשיו טובי! 2-0! האם זה הרגע שבו קשטן יודע שהאליפות הלכה? האם גם אלימלך יודע את זה? הפועל תל אביב משחקת לא טוב היום, אבל זה בשום פנים ואופן לא שווה להיות בפיגור של שני שערים אחרי 35 דקות. ושוב חזן מעורב, איזה כדור אדיר! איפה אתה קלמי סבא? אולי על הספסל שואלים, איפה אתה אילן בחר? אבל הגול הוא כולו של אסי טובי, ו-2-0 מדהים לאשדוד. דבר ראשון, רמי, הסגירו, אמרנו, התראינו שהפועל תל אביב משחקת רע מאוד, דיברנו את זה עוד הרבה לפני השערים, אפשר לראות את זה במשחק שלהם, אפשר היה לראות את זה בפעולות שהם עושים. אני אומר, אי אפשר להספיד את הפועל תל אביב, כבר הפועל תל אביב חזרה מפיגורים, אבל כמו שאשדוד נראית ואמרנו, היא צריכה ביטחון, היא קיבלה את הביטחון והיא משחקת נהדר כמו שהיא יודעת. 2-0, גבירותיי ורבותיי. תודה יפעת, אנחנו 7 דקות לסיום מחצית הראשונה עם 2-0 מדהים של אשדוד מול הפועל תל אביב. ועכשיו פישוט מגיע מאחור, ובן ישי וקלשנקו פנימה, 2-1. הפועל תל אביב אמרנו, לא קבוצה שתיכנע מהר, וקלשנקו מחזיר אותה מהר מאוד למשחק. אמרנו שהפועל תל אביב אסור להספיד אותה, וצדקנו, מכיוון זה מאוד פשוט. א', ההגנה של אשדוד היא לא הגנה, היא הגנה שמורכבת משחקנים חדשים, גם אבא וגם אזולאי, הם שניהם לא בלמים, ואף אחד לא ישכנע אותי. כאן קלישנקו היה לבד, ללא שמירה. ודבר שני, הפועל תל אביב זו קבוצה שמשחקת עד הסוף. החילוף של קשטן נועד להכניס יותר טכניקה, יותר זריזות, בזה שהוא הכניס את תואמה והעביר את פישוט ימינה, הוציא שחקן דפנסיבי בדמותו של אונישנקו, שלא היה במשחק והיה מיותר בהחלט מבחינת המטרות של הפועל עכשיו ב-2-0. והפועל חוזרת למשחק, אבל זה עדיין לא מבטיח לכלום. השער
השני העונה שקלשנקו נגד אשדוד, כבש נגדה גם במשחק הקודם בבלומפילד. אל תספידו את הפועל תל אביב. אשדוד מעמידה 5 שחקנים בקו אחד ומונעת מהפועל תל אביב לחדור. עכשיו באה חדירה דרך פישון. רמה יכול לבעוט לשער, הוא עושה את זה וכופש! איזה שער אדיר של רמה! שוויון 2 בדקה האחרונה של המחצית! שוויון 2 של רמה! אז עכשיו לא היו עצבים בחדרי ההלבשה של הפועל תל אביב. יש חיוכים אפילו על הפנים של דרור קשטן, והפועל תל אביב חוזרת בגדול. אבל יותר מהחזרה הגדולה של הפועל תל אביב, זו פשלה גדולה של אשדוד. בוודאי רמי, ואנחנו... ומה לעשות, היום אנחנו פוגעים בכל מה שאנחנו אומרים, אבל אשדוד ראו את זה, הולכת אחורה, לא יכול להיות, כשהיא מובילה 2-0, גם אם היא סופגת את הראשון, היא לא נלחמת על הירידה, היא יכולה להמשיך ולשחק אותו דבר. אפשר היה לראות את החזרה קרוב מדי לרחבת ה-16, ומשם כל בעיטה, מה עוד שאנחנו יודעים שבן ישי לא עם ביטחון גדול, כל בעיטה מסוכנת, החילוף של קשטן גדול, אוקיי, אבל הבעיטה הזאת הייתה קרובה מדי לשער, ההגנה של אשדוד הייתה קרובה מדי לשוער שלה, ולכן יש לנו את ה-2-2. ותואמה שומר על רצף מול אשדוד 3 שנים ברציפות, גם לפני שנתיים, גם בעונה שעברה, ועכשיו גם העונה, תואמה כובש נגד הקבוצה הזאת. פישונט. קלשנקו, עבירה עליו. יש זמן להפועל תל אביב לעוד פעיטה חופשית. חיים יעקב מרחיק את החומה. שעכשיו נותרה חומה של בן אדם אחד. הנה באה הבעיטה של אבוקסיס. גרשון מפספס את הכדור. פרח מהצער של קלשנקו, אבל תוך כדי כך יש גם שריקה. לעבירה על השוער בן ישי. בלילי מתפנה באמצע ופישון רואה אותו מצוין, נותן לו את המסירה, אבל בלילי מאבד שוב את הכדור. עוד מסירה לבלילי, והנה בלילי הופך אותו מצוין ובועט נימה לו! תודה, אנחנו יכולים לבוא בהרבה טענות אל בלילי, אבל את הקטנות האלה, צירת כדור, סיפוך, ומיד להאמין את עצמו במצב של כיבוש מול השוער, זה יש לו. הנה הנגיעה הקטנה, הוא מיד מסתובב, אין הגנה, רק שוער, ותראה כמה הוא קרוב. ומה חסר לו? חסרה לו הטכניקה הזאת לסיים, הוא מגיע להמון מצבים, אבל מול השער הוא לא מספיק. אולי זה לא טכניקה, אולי זה חוסר ריכוז, אולי זה חוסר מזל, אבל הבעיטות שלו, המצבים שהוא מגיע, לרוב מסתיימים מחוץ לשער. אלפסי מוכשל מאחור, עוד פעם אבוקסיס. יוסי אבוקסיס עשה את הפאול הראשון, הוא לא הצליח, אבל לזכותו יאמר שהוא המשיך לנסות, ואת השני הוא הצליח. בחור מתמיד. שישים ושלושה שערים כבש אלון חזן בקריירה שלו, אחדים מהם מהמצבים האלה, אבל הפעם הוא לא רוצה לכבוש, הוא רוצה לבשל, וקוביקה הולך מעל השער, אבל רק עם הקרוב האחרון של אשדוד, ועכשיו פדידה יכול להריץ את קוביקה לצד השני, הוא רואה אותו, הוא מוסר לאזור שלו, וקוביקה! פעימה! 3-2! ותראו את ריקוד הניצחון הזה של קוביקה, אלישע לוי לא מוותר על התקפה והוא זוכה עכשיו, כותף את הפירות מהעץ, פדידה החינוך שלו נכנס, בישל וקוביקה כובש את השער. הוא עשה את זה בזכות המהירות שלו, דיברנו על זה כאן, שגיאה קשה מאוד, נדמה לי שזה היה כלי מסבן, רודף זה כלי מסבן, הכדור המצוין, אמנם הנגיעה הזאת של דום מביאה את הכדור בסופו של דבר לקוביקה, אבל המהלך הוא מהלך של מתפרצת. אמרנו, אשדוד משחקת על מתפרצת, ואמרנו גם שאם היא תעשה את זה בחוכמה, היא תעקוץ והיא הקצה את השלישי. עכשיו קוביקה. מסירה מצוינת
וקוביקה דוחק מקרוב פנימה, 3-2 אשדוד. ורביבו שולח כדור לא טוב. לעמוד באמצע ולהתרוצץ, להפריע להפועל תל אביב לשחק משחק מסודר. 6 דקות לסיום, אוסטרץ עם הכדור לרחבה, שרון אמה, ו... הכדור הולך החוצה, איזה החמצה של קלשנקו! זה היה צריך להיות השוויון! טעות של שעון אמר מביאה את הכדור אל הראש של קלשנקו. אלקריף מפריע לו. הוא טוען שהוא נתפס, רמי, בוא נסתכל על זה עוד פעם. לא. לא יודע. לא. אולי הוא טען לעבירה עם הרמת הרגל של אלקריף, אבל תראו את הרמה, את הרמה הזאת של אוסטרץ. שרון אמר מרחיק לא טוב, אין כאן תפיסת חולצה, אין כאן עבירה גם לדעתי. יש כאן החמצה בארץ ההחמצות של קלשנקו. בן לוז הולך אל אסי דום. אסי דום לא מצליח לעשות מזה התקפה ראויה לשמה. ונדמה לי שעושה, כן, עושה גם עבירה עכשיו על אלפסי, והייאוש מתחיל לחרסם אצל שחקני הפועל תל אביב. כאן באשדוד, 2 דקות לסיום ללא תוספת זמן. השופטת הרביעית, גלית ביטון, עוד מעט תסמן לנו. תסמן בעיקר להפועל תל אביב כמה זמן נשאר להם להיאבק כאן על הנקודה, אם לא יותר מזה. אוסטר! עם כדור הרוחב, נתקל באלפסי. עדיין אוסטרץ, ואלפסי מפיל אותו, ואוסטרץ מחזיר לו בביתה, וצריך לראות עכשיו את הכרטיס האדום. כן, אוסטרץ, שבע תלמיד אדום. נכון, אוסטרץ, אתה צודק. אסור שיעשו עליך עבירה, אבל להחזיר בצורה כזאת, לא מתאים לשחקן שיישא עוד חודשיים למונדיאל עם סלובניה. תראו מה קרה כאן, אלפסי בסך הכל נלחם את שלו, עושה בסופו של דבר את העבירה, זה נכון, גם על זה מגיע לו כרטיס צהוב, אבל מה שאוסטר עושה, מגיע ללא ספק אדום. דבר ראשון, הפעולה של אלפסי בסדר גמור, הוא נלחם על הכדור עד שהוא עושה את השטות הזאת, שזה גם עבירה חמורה, זה אפילו יותר מצהוב. אוסטרץ כאן בביתה הזאת מוציא את כל התסכולים על הספסול שלו כנראה, הוא מאוד מתוסכל ועצבני, ולכן הוא סופג את הכרטיס האדום, מאוד מאוד מוצדק ומיותר. שחקן ש... 3-2 לאשדוד נגד הפועל תל אביב, איזו תוצאה מדהימה, הקהל של אשדוד רוצה כבר את השריקה. אבל להפועל תל אביב יש לפחות עוד התקפה אחת במחסנית. אנטבי כמעט ומאבד, מאבד את הכדור. רביבו, קוביקה צריך להיזהר כדי לא להיות בניסה, לאשדוד חייבת לעשות שער מזה. רביבו, קוביקה, קוביקה, 4-2! וזה שחקן שכמעט חתם בהפועל תל אביב בתחילה, חתם בהפועל תל אביב בתחילת העונה, חתם בהפועל תל אביב. השחקן הזה חותם עכשיו על אולי אובדן האליפות של הפועל תל אביב. קוביקה עם צמד שערים, המשחק הזה מסתיים, קשטן סוגר את הבקבוק, אומר איזושהי מילה לניר רחמים, עוד מעט הוא יגיד הרבה מילים לחבר'ה שלו באדום בתוך חדרי ההלבשה. מועדון ספורט אשדוד, הקבוצה שנתנה את העונה הכי גדולה בתולדותיה, העונה מוסיפה לעונה הזאת הישג מדהים, ניצחון 4-2 על הפועל תל אביב, 2-0 לאשדוד. אחר כך אשדוד מאבדת את היתרון תוך דקות ספורות, כאשר הפועל תל אביב משווה ל-2-2 וכמעט עולה ליתרון. אבל אחר כך, במחצית השנייה, כאשר אשדוד מאבדת את הבלם שלה בפציעה, מאלתרת בהגנה, היא מצליחה לנצח בסופו של דבר 4-2 ענק.